שלום לכולם, כאן דורון חמו, הנספח הכלכלי של ישראל בגרמניה, יושב במינכן בירת בוואריה. בדקות הקרובות אני רוצה לתת לכם תמונת מצב עדכנית לגבי המתרחש בכלכלה הגדולה באירופה. נכון להיום ישנה מעל 100 אלף חולים מאובחנים ומעל 1,800 נפטרים. גרמניה ביצעה מעל מיליון בדיקות, שזהו מספר גבוה הן ביחס למדינות, יתר מדינות אירופה, והן ביחס לאוכלוסייה. אנגלה מרקל אמרה שעדיין מוקדם לדבר על תאריך יציאה מהמשבר, אך עם זאת זוהי חובתה לתת את כל הכלים לכלכלה על מנת שזאת תוכל להמשיך לתפקד בצורה הטובה ביותר. התאריך שכרגע נקבע חזרה ללימודים הוא ב-19 באפריל, אך כולם מעריכים שהתאריך הזה יוארך. סופרים, בתי מרקחת, בנקים, דואר, תחנות דלק, כולם פתוחים ונגישים לציבור. מסעדות, אלה שיודעות להגיש טייק אווי, גם הן פתוחות. אפילו גלידריה ראיתי פה ושם פתוחה. כמובן שאסור להתקהל, אסור להתכנס. כל האירועים העסקיים והציבוריים כולם בוטלו. ישנם שני סנריואים שכרגע המדינאים מסתכלים עליו. אחד, שהחזרה לשגרה תהיה לקראת סוף אפריל, תחילת מאי, ואז הירידה בתל"ג תהיה רק 5%. מנגד, הפסימים יותר רואים חזרה רק באמצע יוני, ואז הפגיעה בתל"ג תהיה 10%. מבחינת ציוד רפואי, גרמניה בעצם מיישרת קו, כמובן עם האיחוד האירופאי, וייצוא של ציוד רפואי מותר רק עם רישיון ייצוא מיוחד למדינות שלישיות כמדינת ישראל. תחבורה הציבורית עובדת, אם כי במתכונת מצומצמת. נתיבי התחבורה האוויריים צומצמו כמעט עד לאפס, אך עדיין מתקיימות טיסות גם למינכן וגם לברלין, וגרמניה מחזירה אזרחים לגבולותיה. רק הם יכולים להיכנס לגרמניה. סחורות ממשיכות להיות כמובן משונעות, רובם דרך כבישים ורכבות, ומדווחים על פקקים רבים בגבולות. שינוע של סחורות בים ממשיך כרגלו, ושינוע של סחורות באוויר, בעצם מטוסים רבים מוסבים מלהטיס נוסעים, להטיס סחורות, ובכך ניתן גם לראות התייקרות של שינוע סחורות. ישנם מספר סקטורים שמאוד נפגעו בגרמניה. בראשם הסקטור שאחראי על 15% מהתל"ג זהו סקטור הרכב. מה שניתן לראות בסקטור זה, זה שחברות כמו BMW או וולקסווגן פיטרו עשרות אלפי עובדים, 20,000 ו-80,000 בהתאמה. זה בעצם לא פיטורים, זה בעצם חל"ת. רק שפה העובד לא צריך ללכת ולחתום אבטלה, אלא הממשל הפדרלי הוא זה שמכסה את הוצאות ההעסקה ומשלם אותם ישירות למעסיק. העובד מקבל בין 60% ל-67%, תלוי אם יש לו ילדים או אין לו. גם סקטור הבנייה קיבל בעצם נפגע קשות, והמדד שלו במונחים כלכליים הוא נמוך כמו שהיה בשנת 2010. סקטור הייצור גם כן נפגע, ואנחנו יכולים לראות על ירידה של הזמנות ייצור, בעצם הזמנות ייצור 6% בתוך גרמניה, סליחה, הזמנות ייצור של 6% בתוך גרמניה ו-3% למדינות מחוץ לגרמניה. כמו שאתם רואים, ניתן להסתובב בחוץ, אבל כמו יש מאחורי משטרה, וניתן לראות נוכחות מסיבית של משטרות מפטרלות. זאת אומרת שאפשר בתא הגרעיני לצאת החוצה ולהסתובב, אך אסור להתקהל. סקטור אחרון שאציין זהו בעצם סקטור האי-קומרס. סקטור האי-קומרס, מי שחשב שמחירות האונליין יחפו על החנויות הסגורות, מצא את עצמו טועה, וישנה ירידה של 20%, ירידה בכל מה שקשור לאופנה, הנהלה, מוצרי אלקטרוניקה, בחודשים ינואר עד מרץ, בהשוואה לשנה שעברה. המקום היחידי שיש גידול הוא בעצם ברכישת ציוד רפואי, בתי מרקחת ומוצרי מזון. מילה אחרונה על פעילות הנספחות הכלכלית במינכן בימים אלו.
ניתן לראות חברות שהתחילו, שהיו להם לידים ועסקים לפני המשבר, ממשיכות לנהל קשרים עסקיים עם החברות הגרמניות. מאוד קשה ליצור לידים חדשים בימים אלה. אנחנו לאט לאט מגלים כלים חדשים כדוגמת וובינרים, בו השתמשנו ועשינו בעצם כנסים שבו אנחנו מזמינים את הקהל הגרמני, וחברות ישראליות עולות ומציגות ובעצם עושות פיצ'ים מצידם. זהו כלי שדי מוכיח את עצמו, ואני מתאר לעצמי שהוא ישנה את התפיסה אצל הרבה מאוד חברות גם אחרי שמשבר הקורונה יהיה מאחורינו. אז בהזדמנות זאת אני רוצה לחזק את ידכם, לבקש סבלנות ולאחל לכולכם חג פסח שמח ובורי. להתראות ממינכן.